בימים הללו צפון הנגב הוא מקום מדהים, תמיד אבל בפרט בתקופה הזאת, משום שהשטח מכוסה מרבדי כלניות. ולכן אנחנו בזמן הזה יוצרים פסטיבל אדום דרום, ושווה לבוא לשם. הקרן הקיימת לישראל רכשה בשנות ה-30 אזור שנקרא נחביר, והוא היה אחד מ-11 הנקודות שעלו אחר כך על האדמה. בשנת 1946, בערב יום כיפור, עלה על הקרקע קיבוץ בארי, ושם ניצב במרכז היער, יש לנו את המבנה, מבנה הביטחון, שהוא היום אחד מהאתרים של מורשת הלאומית שלנו. אפשר לצאת משם לטייל באזור נחביר, אפשר לשוטט שם בין המכרות הגופרית, אפשר לראות שם את הבונקרים שבנה הצבא הבריטי כדי לקדם את הצבא המצרי שהכנה באותה תקופה במצרים. ובקצה הדרומי של היער יצרנו שביל חדש שאנחנו קוראים לו דרך מקורות המים. הדרך מלווה את נחל גרר והיא מתאימה לכל סוגי הרכב, רכב רך וארבע על ארבע. ויש שם גם את הבאר הראשונה שנחפרה באזור של המדבר הזה. יש לנו את הבארות מהתקופה הביזנטית, והמיוחד בבארות הללו שהן אבן שבתוך שטח הלס. אנחנו רואים כרגע את הפסטיבל מהפעם שעברה, פסטיבל שהוא גם מזון, לאוהבי המזון מכל העדות, מוזמנים לבוא לכאן וליהנות מהפסטיבל אדום דרום. אפי שטנצלר, תודה רבה.